נשאר לי רוטב עגבניות ופסטה, ולא בא לי לאכול עוד פעם. אז אני מכין לי מין פסטה שקשוקה כזאת. מוקרם בגריל עם ביצה וגבינה מלוכה. משהו ירוק, קצת סלרי ופטרוזיליה. סתם כדי שיהיה איזה משהו קרנצ'י. גבינה מלוכה. נשים איזה חצי מהכמות. ועוד קצת לפזר אחרי זה למעלה. ביצה, שאריות של הגבינה מלוכה, קצת עוד רוטב בצדדים פה שלא תייבש לי. לגריל 10 דקות, רבע שעה. כמעט שכחתי את זה בתנור, כמעט. עדיין חם? בתיאבון לי. טוב, שקשוק כזה לא, אבל פסטה מוקרמת עם ביצה. טעים.